מאוד, אלעד כהן מגו-קוד, מנכ"ל גו-קוד, יועץ, מפתח, ראש צוות, בעבר, בהווה, מדריך, מרצה. רציתי בהזדמנות הזו להמליץ על, על קודיום. בעבר עבדתי עם גיטאפ קו-פיילוט. אני יכול להגיד שקודיום כקוד אסיסטנט נותן לי ממש כלים מצוינים להשלמות של קוד. אני יכול להעיד עליו שהוא ממש יודע להבין את הקונטקסט, ההקשרים בקוד שלי, ויודע לתקן אותי או לכוון אותי בצורה יותר טובה. אני גם מרגיש שהוא באיזשהו מקום עם הזמן משתפר ויודע להבין את הקוד בצורה יותר, יותר טובה לעומק, ונתתי לו צ'אנס ואני מודה שהופתעתי מאוד לטובה.